שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולנו יום נפלא ושמח שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אתם יודעים, כתוב תמיד בחז"ל, אומרים חכמינו זכר וכך אומרים, אסור לפתוח פה לשטן. וגם כשאדם מדבר, הוא צריך להיזהר איך הוא מדבר. הוא רוצה להגיד משהו, שלא יגיד דברים על עצמו. למה אני אומר את זה? תראו את ברק. ברק אומר את התורה בפרק כ"ב פסוק ו', שהוא אומר לבירם, הוא אומר, ואתה לך נא הרע לי את העם הזה. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן, ברק אומר, ואתה לך נא הרע לי. מה זה הרע לי? הוא כביכול ברק מבקש מבירם שיבוא לקלל את מי? את ברק בעצמו. הוא אמר הרי, על עצמו הוא אמר. ברק בעצם, תסתכלו לפי המילים, ככה מסביר רבנו האור החיים הקדוש, הוא בעצם מבקש מבירם שיבוא לקלל את מי? את ברק עצמו. אומר רבנו האור החיים הקדוש, באמת ככה היה. באמת ככה היה. דבר ראשון, כתוב בהמשך שבירם נתן עצה למדיין. אמר להם, אתם רוצים חס ושלום להפיל את עם ישראל? אלוקים של אלה שונא זימה, לכו תעשו מה שתעשו, וככה הם יפלו. ומי הייתה הזאתי שהלכה? כוסבי בצור. מי זה כוסבי בצור? זה הבת של ברק. זאת אומרת, מי גרם לו שיהרגו את הבת שלו? ברק בעצמו, ביקש שקללו אותו, זה הקללה הראשונה. ודבר שני, ברק הרי היה מלך למואב באותו זמן. בירם, לפני שהוא הולך, הוא מגלה למואב, כפי שכתוב בהמשך הפרשה, הוא מגלה למואב, שישראל, עם ישראל לא יזיקו למואב. מדיין תיפגע, מואב לא ייפגעו. מואב שומעים מזה באותו רגע מה הם עושים, שולחים את ברק, לא צריך אותך, תלך, שולחים אותו חזרה למדיין. במלכים שעם ישראל הרג במדיין, כתוב את מי הרגו? את צור. צור מי זה? ברק. זאת אומרת, מי גרם לברק שהוא עצמו ימות והבת שלו תמות? הוא בעצמו גרם לזה, למה? כי הוא קרא לבירם. אם הוא לא היה קורא לבירם ואומר לו, לך, ואתה לך נערה לי, הוא גם קרא את עצמו, זה לא היה קורה. השם יזכנו לעבדו בלבב שלם שנזכה לעשות רצון השם. מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.